כפי ששנת הלימודים לא יכולה להיפתח בלי שביתה, כך גם עונת הרחצה. החל מהיום ובשבוע הקרוב צפויים שיבושים בפתיחת תחנות ההצלה בחופי תל אביב. יצאנו לבדוק עד כמה העיצומים משפיעים על הרוחצים. כאן בחוף צ'יץ' בתל אביב, רוחצים עדיין פוקדים את החוף ובתי העסק פועלים כרגיל. לא נראה שהמחסור במצילים באמת מפריע למישהו. אני רק שומעת כל הזמן, אני שומעת אותם, היי גברת, שימה מים, אתה עם הפריסבי, אז לא חשבתי שיש שביתה, האמת. זה נראה כאילו זה מתפקד כרגיל. I see the signs, but I haven't heard about the strike. המחאה נפתחה כאשר משרד הפנים הורה לעיריית תל אביב לפתוח 11 תחנות הצלה במקום 9 תחנות כפי שהיו עד כה. המצילים מוחים בטענה שקיים מחסור בכוח אדם וקשיים בתנאי העסקתם. אני חושב שהכל בסוף זה עניין של כסף. עניין של כסף. העירייה, אם כמו שאני מבין נכון, לוקחת את המצילים חצי שנה ואחרי חצי שנה מפטרת אותם על מנת לחסוך במשכורות. זה הבעיה עוד היא קיימת כבר 10-15 שנה. קשה לי להאמין שעיריית תל אביב לא יכולה לפתור בעיה כזאת כמעט 15 שנה. העירייה בתגובה מוסרת כי היא ממשיכה לפעול לגיוס מצילים כשירים נוספים על מנת לפתוח במהרה את חופי הרחצה. בנוסף, נמצאת העירייה בימים אלו בדיונים משותפים עם ההסתדרות בנוגע להסכמי שכר עתידיים עם המצילים.